יש רוע כל כך גדול, יש רוע כל כך גדול שאתה כל כך שונא אותו, עד כדי כך שאתה לא מסוגל יותר להיות, שהתודעה שלך לא מסוגלת להיות קיימת בו זמנית במקביל לדבר הזה. לדוגמה, נגיד תיקח שולחן, תיקח אש, יהיה קיים, תשרוף, יהיה קיים. אבל יש אש כל כך חזקה שתשרוף את השולחן, אוקיי? אבל הכוונה היא שיש רע כל כך גדול, שגם הוא וגם אתה לא יכולים להיות ביחד. או הוא או אתה. יש רע כל כך גדול שזה כל כך רע, הרי מה רע עושה? הרי הרע משמיד אותך, משמיך אותך, קוטש אותך. אז יש רע כל כך גדול שהוא קוטש אותך לגמרי ומעלים אותך. זאת אומרת שהסיבה שאתה שורד בחיים, זה בגלל שלא מספיק רע לך. כי בגלל שאתה, בגלל שיש לך קצת סבלנות כלפי דברים רעים. יש לך קצת, כאילו רע לך, יש לך קצת סבלנות, אז אתה נשאר לסבול. אבל יהיה טוב, יהיה. לדוגמה, בן אדם נמצא במלחמה וסובל. עכשיו, למה הוא סובל? רק כי לא הרגו אותו. אם יורגים אותו, אולי היה סובל. זאת אומרת, אם היו יותר רעים כלפיו, אז כאילו יותר רעים, אם יורגים אותו, זה בכלל לא היה סובל. זה כמו שמישהו פעם משתחצן, שהוא אמר שכשהוא יהיה זקן, אז יש לו מספיק כסף כדי שיהיה לו מטפלת, יהיה לו זה ולזה ולזה. עכשיו, הוא כבר מבוגר, אמרתי לו, וזאת בדיוק הסיבה שאתה תסבול יותר. כי בן אדם שאין לו כסף לכל הטיפולים וכל התרופות, יהיה לו איזה מחלה, יהיה חולה לימות, אבל אתה, יתחזקו אותך. בוא נגיד את אריאל שרון. בוא נגיד את אריאל שרון. במקום לסבול שעה, סובל 5 שנים, 6 שנים, 10 שנים סובל. למה? כי יש מספיק כסף כדי להאריך לו את החיים, דנו לגרום לסבול יותר. זאת אומרת, שמה אתה שאלת בהתחלה? אמרת איך לרצות את הרע. עכשיו שתבין שאין תכלית לרצות את הרע. אין בזה שום תכלית. מבחינתי, אם אתה לא יכול לרצות את הרע, זה גם בסדר. רק שתהיה בקצה כלשהו. כאילו אין אידיאל לרצות את הרע. אם לא, למה אתה רוצה לרצות את הרע? כי אתה לא רוצה לסבול ממנו. אני אומר לך שאם תפסיק לרצות את הרע, גם אז לא תסבול ממנו, כי זה או אתה. אבל אז לא יהיה גם לא טוב וגם לא רע. מה? אני פירשתי את זה שאתה רוצה את הרע, כי... שנייה. אם כן ירצה את הרע, גם אז הוא לא יהיה קיים. למה גם אז הוא לא יהיה קיים? כי אם אתה תאהב, יש אהבה כל כך גדולה, מה אמרנו בהיפוך? אמרנו, יש שנאה כל כך גדולה, שאומר, אני לא יכול להיות או אני או הוא. אבל יש אהבה כל כך גדולה, אם אין שום שנאה, אם אתה לא תשנא שום דבר, אתה לא תוכל לדמיין את עצמך שונה משום דבר אחר. אתה לא תוכל לחשוב שמשהו הוא לא אתה. ואז אתה גם לא תהיה קיים. רק אהבה. אם אתה תאהב את הכל באהבה אינסופית, אתה לא תוכל לחשוב, לא תוכל לחוות ריחוק ממשהו. אז אם לא תוכל לחוות ריחוק ממשהו, לא תוכל להיות קיים. אז זה אותו דבר. אבל השנאה מאפשרת לי להיות קיים בעצם? נכון, זה שאתה קצת... אני קצת חובר איתך. נכון, נכון, זה לא אני, זה לא אני. אז הנה, זה אני. יפה. זאת אומרת, אתה לא צריך לרצות את הרע, רק תבין שזה בשני הקצוות. כאילו, אפשר להגיד שאתה סובל כי אתה לא אוהב את הרע, אפשר להגיד שאתה סובל כי אתה אוהב את הרע. כי בשני הצדדים לא היית סובל. בשני הצדדים לא היית קיים. כן, בשניהם לא היית. אם היית אוהב את הכל, היית מתאחד עם, התודעה שלך הייתה מתאחדת עם הכל, לא היית קיים, ואם לא היית סובל, ואם היית סובל את הכל, גם התודעה שלך הייתה נעלמת, דיינו מתאחדת, ואז גם לא היית קיים, גם לא היית סובל. לכן, כקונספט, זה לא משנה לאהוב את הרע, לא לאהוב את הרע, לשנוא את הרע, זה לא משנה. אז מה בעצם שאלתי אותך? נכון, אני שאלתי שאלה, מה שאלתי איך יכול להיות? אתה בעצם התכוונת איך להרגיש פחות רע. מה רציתי? אוקיי. אתה רע לך, אבל לא ממש. כי אם רע לך ממש, לא רע לך רע בכלל. אבל רע לך... אז רע חלקית זה? אם אני היה הורג אותך, לא היית סובל מהכאבים שהוא טורף אותך. נכון. בגלל שהוא נותן לך לחיות, בגלל שיש לך מספיק כוח סבל לשאת את זה שהוא נושך אותך, ולא למות מיד מהכאב, לכן אתה ממשיך לסבול את זה שכואב. כן. אם היית מאבד את ההכרה קודם, היית סובל פחות, זה הרעיון. תצבול מראה את אורך אותך, אתה בטח שם. תן לו. או שתילחם, או שתלך עד הסוף, מה שיהיה יהיה. או שתלחץ לו על הסוף. כן. לא, אם אריה בא לטרוף אותך, תגיד לו להתחיל מהראש. לא, כי האריה בעיקרון, האריה, הרבה פעמים הוא מתחיל לטרוף את הבעל חיים כשהוא עוד חי בעיקרון. כאילו, לא, אין להם, זה לא מה שלא שואלים אותו. הוא אומר, החלק יחיד, האם זה פה מתחיל לאכול. מה, אני יודע מה הוא חי, מת? זה בעיה שלו, שיסתדר. אני אכל תפקידי לאכול.